יש הרבה, יש הרבה, יש משמעות גדולה לזה של לדבר דווקא להדפס, ומתוך ההדפס לצאת למכלול של לדיבור כולל על אומנות. ולכן נגיד כעוצרת, שעוצרת בסדנת ההדפס, אבל גם עוצרת במקומות אחרים ובמדיומים אחרים, אני חושבת שדווקא לנסות ולחשוב בתשוקה על ההדפס גם יכול בעצם להבהיר לנו תשוקות אחרות בנוגע לאומנות בכלל, אומנות עכשווית בפרט. כי באמת הרבה פעמים עבור ההדפס, כשאנחנו חושבים על הדפס, אנחנו חושבים על מי שלא עוסק בו כל הזמן, אז, או שעוסק בו באופן אולי לא מרכזי, אז הרבה פעמים הוא חושב על ההדפס באופן שהוא שולי, באופן שהוא לא בעצם עומד בקצב של, של האומנות העכשווית, זה שהוא לא נמכר במאות אלפי ובמיליונים כמו יצירות אחרות, האומנות אחרות, אפילו שהן משוכפלות, כדוגמת הצילום. ואני כאן מתוך האהבה שלי לעולם האומנות בכלל, על כל המדיומים שלו, ומתוך התבוננות על הגלגול של עבודות שונות של אומנים ממדיום אחד לשני, אני רוצה ככה להעיר, כמובן בקצה המזלג, ממש טיפה על, על, על הנושא של ההדפס, על הדפס כאן בארץ ובעולם, אותו ממש בנגיעות קלות, ולנסות ולהבהיר את, בעצם את השאלות המהותיות שההדפס נוגע בהן. וגם אם בסוף לא עוסקים בהדפס, או לא יוצרים, לא יוצרים ליטוגרפיות, או לא יוצרים תכליתים, אבל אם חושבים עליו, אני חושבת שבעצם עולות שאלות מאוד חשובות בנושא האומנות העכשווית, ולא מפליא, לא מפליא שבעצם ההדפס במאה ה-20 הוא נמצא בכל פינה, בכל תפנית, כן? באיפה שלא נסתובב, אנחנו נמצא אותו בכל מקום. ובכל תנועות האוונגרד, כן? שהיו בתחילת המאה, בשנות ה-20-30, אחרי מלחמת העולם השנייה, בארצות הברית, הפופ, המושגי, כל הדברים האלה, בעצם כולם בסופו של דבר עוסקים, לא בסופו של דבר, אלא כחלק מתהליך, מהתהליך של המחקר הצורני, של השפה, של המחשבה על, על, על מה זה עבודת האומנות, חלק מאוד מאוד נכבד מהאומנים בוחר גם לעסוק בהדפס. ואחד, אולי ככה, רק שנראה גם משהו ככה מול העיניים, אנחנו מדברים על אומנות, אז באמת, אחד האומנים שהוא כבר ותיק בשטח, אבל בעצם אצלו, ואולי חלקכם ראו את התערוכה שלו, שהייתה כאן בירושלים, אז בעצם אצל וויליאם קנטריג' מאוד מאוד בולט הנושא הזה של הנושא של הרישום שהופך לאנימציה, שהופך לתיאטרון, כן? שהופך לתנועה, שהופך למוזיקה, ואותו הרישום הזה שעובר מטמורפוזות נעוץ בבית הגידול של קנטריג' בנושא הזה של התחריט. כפי שהוא מעיד על עצמו, כן? לא אני, אלא בכל שונות בגרותו וההתהוותו כאומה יצר בתחריט. הוא גם עכשיו עושה כמובן גם בליטוגרפיות ובטכניקות אחרות, אבל מה יש בתחריט או בהדפס, אבל מה ספציפית בתחריט שמתקשר לרישום, העובדה הזו שכמו שהוא אומר, בציטוט, כן, one of the pleasures in printmaking is drawing blind. משום שהפעולה הזו שאתה רושם בתוך הפלטה, אבל אתה לא רואה מיד את התוצאה. אתה לוקח זמן, זאת השייה. זה כמו לרשום על עיוור, כן? והרישום על עיוור הזה, כן? בעצם מאפשר לו לחדד את המחשבה שלו על הרישום. כמו שאנחנו נגיד,
נעצום את העיניים ואז נשמע הרבה מאוד צלילים אחרים, כן, שאנחנו שומעים בדרך כלל. אז משהו בפעולה של ההדפס, שהיא פעולה שהיא משהה את התוצאה, שהיא מכונן, ההדפס בעצם בנוי על שלבים, כן, שהם רואה מאוד מאוד מבניים, מאוד מכניים, הם לא מיידעים, בעצם מאפשר לאומן כמו קנטריץ' לחשוב על הקו שלו, לחשוב על הרישום שלו, ואז במקום אחר הוא אומר, אני בעצם דרך התחריט, דרך הרישום בתחריט, אני ממש מרגיש את הקו. הקו נצרב בי, כן? אני חש אותו. וכשקנטריץ' אומר את זה, בעצם הוא חוזר לשניים ממבשרי האומנות המודרנית, והם וויליאם בלק ופרנסיסקו גויה, וויליאם בלק דיבר על התחריט ואמר שליצור את הצריבים, ליצור את החריטים זה כמו לצרוב את הנפש. וזה משפט, או הדבר הזה של הצריבה בנפש מופיע אצל הרבה מאוד ביטויים, אצל הרבה מאוד אומנים שפועלים היום, בגלל שיש פה את הקישור בין הרישום על הנייר לרישום בחומר, כן, לפעולה הזו שהקו הזה נפתח על ידי החומצה או על ידי אחרת היבש ובעצם הופך לאיזה ממשות בעולם. וכאן נגיד בסדרת ההדפסים הללו, וויליאם קנטריץ' בעצם יוצר לא רק עובד על הנושא הזה של האומן והמודל, כן, אלא גם בעצם יוצר כאן עוד פרק בהיסטוריה של של האומן מול המודל בתחריט. פיקאסו יש לו סדרה ענקית על הנושא הזה בתחריטים ובליטוגרפיות של הנושא הזה של האומן והדוגמנית, ובחיבור הזה התחריט בעצם מאפשר לאומן להתקשר להיסטוריה, כן, של האומנות בצורה מאוד מאוד, אם אני יכולה להגיד את זה, מחקרית, כן? זה בספר שלו של הקרנף, והקרנף הזה, אני לא הבאתי, אבל הקרנף הזה מתקשר ישירות לקרנף של דירר, כן? לאותו קרנף של 1500, כן? והאפשרות לעקוב בהדפסים, כן? דרך ההיסטוריה של ההדפס, בוודאי דרך התחריט וחיתוכי העץ, דרך ההיסטוריה, לעקוב אחרי ההיסטוריה של האומנות וההקשרים, גם של הדימויים וגם של ההתפחקות של הקו והקטן, דרך התחריט היא בעצם מגלה לנו, כן, מאפשרת לנו את השיח עם העבר ויוצרת את העבר, מביאה אותו לידי להווה עצמו. וכשהוא לוקח בעצם יוצר ליטוגרפיה, כן, על דף מודפס, כן, דף עיתון מודפס, זה דף ספר, בעצם כאן וויליאם קנטריץ' יוצר לנו, מעלה לנו עוד קשר, כי כאן ההדפס יש לו, הכוח שלו הוא בכמה צמתים בעצם. יש לנו פה קודם כל את הצומת, כמו שאמרתי, של ההיסטוריה הזאת של התחריט, התחריטים וחיתוכי העץ שליוו את עבודות האומנות בשמן, שהיו מין סדרות שהיו מחקריות, שיצרו מין סוג של הערות או מפנים לצד ציורי השמן המונומנטליים של ציירים למין הרנסנס והלאה. חיתוכי עץ ותחריטים גם שימשו לתיעוד בספרים, כן? תיעוד אינדקסלי, כן? בספרים, בין אם זה צמחים, בין אם זה בעלי חיים, וכן הלאה וכן הלאה. אז קודם כל, ההדפס מקשר אותנו לכל ההיסטוריה, כמו שאמרתי, ההיסטוריה המחקרית הזו, כן, של האומנות. ההדפס גם מקשר אותנו להיסטוריה של הספר, של הדפוס. אבל זה לא רק הדפוס של מהפכת הדפוס וכל העניין של הפצת המידע, אלא הוא כמובן מביא אותנו להיום, כן, לנושא הזה של
תרבות ההמונים של, של כל הדימויים, בין אם הדיגיטליים או בין אם המודפסים, כן? ומאפשר לנו לראות כאן, בעצם בעבודה הזו לדוגמה, יש פה כמה שלבים של הדפס, כן? שוויליאם קנטריץ' משחק איתם, זה גם, זה גם הליטוגרפיה, זה גם הספר המודפס, כן? ובכל זאת זו עבודה יחידאית, כן? במובן הזה שהיא יוצרת איזו אמירה מאוד חזקה, מטאפורית שמדברת גם על התרבות ממנה בא קנטריץ', גם על התרבות של ימינו וגם על, על האומן שיוצר מתוך כל הדימויים המודפסים שקיימים. מיד אני אדבר על ללוש, אבל אני רוצה עוד קצת לדבר על עוד צמתים שההדפס מאפשר לנו. עוד צומת שההדפס מאפשר לנו, אם הזכרתי מקודם שהתחריט וחיתוך העץ בעצם היה, היו בעצם הדברים שליוו, שהופיעו בספרים, שהופיעו, האיורים, כן? המשופלים שהופיעו בספרים ובעיתונות, כן? אז בשלב מסוים, כשנולד הצילום, כן? והצילום נולד גם מתוך ההדפס, במובנים רבים, משום שדגר וטלבוט ואחרים שפיתחו את הצילום, בעצם נעזרו בתחילת הדרך בטכניקות של צילום כדי לנסות ולראות איך הם יכולים לקבע את הדימוי. של ההדפס, כן, סליחה. בטכניקות של ההדפס, אם זה תחריט ואם זה ליטוגרפיה, אז בעצם השתמשו בטכניקות של ההדפס כדי ליצור את ה... את ההדפס, את הדימוי על, על, על הנייר, וברגע שהצילום תפס את מקומו, אז למעשה איכשהו ההדפס לכאורה השתחרר, כן? הוא השתחרר מהתפקיד שלו הפונקציונלי הזה, כן? ונתן בעצם מקום לאומני האוונגרד, מהאימפרסיוניסטים וגם האקספרסיוניסטים, אומני הגשר והדאדה והסוריאליזם והקונסטרוקטיביסטים ברוסיה וכן הלאה, בעצם לנסות ולבחון את השפה האומנותית שלהם דרך ההדפס. לא כטכניקה שעכשיו משפלת ומלווה ומאיירת את החומרים המודפסים הפופולריים, אלא כמקום שבעצם יכול לקחת את החומרים הפופולריים, לקחת את חומרי הצילום, כי בעצם ההדפס יכול להכיל בתוכו את הצילום, ולנסות ולדבר על העולם שבו אנו חיים, העולם המודרני והפוסט-מודרני, כן? דרך שפת ההדפס, דרך האפשרות שההדפס מאפשר למזג בתוכו, כן? בגלל שאפשר לקחת בעצם צילום ולהעביר אותו, ואפשר לקחת עלה ולהעביר אותו, כן? ואפשר לקחת איזה פיסת עיתון והכל לכבוש אותה על אותו דף, כן? של ההדפס. במחבש, אז האפשרות הזו למזג את כל העבוד, את כל החומרים לכדי יצירה אחת חדשה, כן? שבעצם ניזונה מכל הדימויים האלה שסובבים אותנו, זה מה שגרם בעצם לאומנים להיאחז בהדפס ולבנות דרכו את המחשבות החדשות שלהם על, על האומנות העכשווית. אומנית כמו כריסטיאן באומגרטנר, שהיא מלייפציג במקור, לוקחת, כן, את ה, את, אנחנו רואים פה בעצם, היא לוקחת פריימים מצילומים של מצלמות וידאו ברחוב, כן, אקראיות, מצילומים בעיתונות, בטלוויזיה, כן? ובעזרת חיתוך עץ, כן, ידני, על פלטות ענקיות של 3-4 מטר, כן? כלומר, היא לוקחת את הצילום, מאבדת אותו, כן? ומעבירה, זאת אומרת, יוצרת איזשהו סוג של מתווה שלו על הפלטת עץ, שהיא ענקית, וחורטת, מוציאה, כן, את כל ה... אתם רואים את ה... כאילו, הקווים האלה, כן? בעצם זה הקווים של חיתוך העץ.
ובמקום הזה שבעצם היא לוקחת חומר דיגיטלי מצולם ולוקחת ומעבירה אותו וחומר מדיגיטלי מצולם שמדבר על תנועה, שמדבר על על המציאות הסואנת, כן, והמסחררת והחסרת מנוע והקדושה של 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 החיים שלנו היום, והיא מעבירה את זה דרך בטכניקה מסורתית מאוד עמלנית ידנית, כן, לפלט וחיתוך עץ. היא בעצם, מה שאנחנו רואים פה, כי הדימוי שאמור להיות נקי וצוחצח ומאוד מאוד סטרילי, הופך להיות גם על ידי הצבע, כן, וגם על ידי החתכים האלה, כאילו הוא בעצם איכשהו מתפרק, הוא נעצר, הוא הופך, כאילו היא מעמידה את הזמן מלכת דרך החתכים האלה, כן? ומפרקת את המהלך הזה, הקר, לתוך איזשהו משהו שהוא כמעט רנסנסי, כן? זה, והיא מציגה באמת גם במומה ובכל המקומות בעולם. אותו דבר, נגיד, היא עושה עם, עוד פעם, תנועה של הליקופטרים, כן? ותחשבו שזה פלטות ענקיות. אם דיברנו, וכאן, אם אני רוצה רק לראה את העבודה של קריסטיאן, מה שבעצם אחד הדברים, עוד אם דיברתי על הצמתים שההדפס מאפשר לנו, אז עוד צומת מרכזי שקמתי אולי הראשון, זה הדבר הזה של המפגש בין טכניקות ישנות, מסורתיות וחדשות, כן? ב-1956 קמה בארצות הברית אגודת הדפס שרצתה, לאומית, שרצתה לקבוע את, שביקשה לקבוע את הכללים של מה זה הדפס, אוקיי? ומה זה הדפס לפי הדרכים המסורתיות, ומה שהם קבעו, שהדפס אסור לו להיות, אסור לו להשתמש בצילום. אוקיי? כי אז איפה המסורת כאן? אוקיי? אבל כמובן, כבר, הם פרסמו את זה, אבל זה לגמרי לא היה קביל לגבי מה שכבר אומנים עשו בשטח, כן? עם הצילום, ועם האפשרות שלו בעצם לחדור אל האומנות הציורית, כן? של ההדפס. כי כמו שאנחנו מכירים את העבודות של אנדי וורהול, כן? אז בעצם אנדי וורהול התחיל מציור, ואז הוא עבר להדפס רשת, ומה בהדפס הרשת כמובן מאוד הקסים אותו? הקסים אותו הנושא הזה שבעצם זה טכניקה שהיא מכנית, שהיא יכולה לבטא את תרבות ההמונים ואת העובדה שהכל הוא בעצם מתועס, כן? והכל הוא מתוכנת, והכל הוא כל מה שסביבו, אז הוא לא יכול להיות שונה, כן? האומן לא יכול להיות לפעול במנותק מהחיים שבהם הוא פועל, כן? אבל, ההדפס הרשת גם מאפשר לו את השיבוש, אוקיי? את הכניסה הזו של המריחה הזו על הפנים של מרלין מונרו בפעם ה-15, אוקיי? כי זה בכל זאת ידני. השיבוש של פתאום הצבעים לא מתואמים, או אם הוא עוד פעם, הוא לוקח פולרוידים של הצילום של ההוצאה לאורך, כן? הכיסא ההוצאה לאורך, הכיסא החשמלי, וזה משהו שהטכניקה מאפשרת לו, כן? הרשת מאוד מאפשרת העברה של צילומים, אבל אז הוא מאבד את זה, כן? הוא מאבד את זה עם עין, כן? הוא עם צבעוניות עזה, והצבעוניות העזה הזו בעצם מאפשרת לנו לחשוב שוב על אותם כמובן דימויים שאנחנו, כי מה המטרה בעצם שלא להגיד ש... טוב, אני לא מדברת עכשיו על הביקורת עליו, על הכל, אני ככה מנקה את כל הדברים האלה, אבל לצורך העניין בעצם רוצה להגיד שאנחנו כבר מאוד אדישים כלפי כל הדימויים האלה, והנה הוא לוקח את זה ומשבש את זה בצורה אלימה, אבל באותה טכניקה,
בציור שהוא מכני. אז העניין של הסדרה, אבל מה המשמעות של הסדרה? מה היא אומרת, כן? איך אפשר, מה, איך, היא מבחינה צורנית והיא מבחינה רעיונית. והאפשרות של האומן, כן? לקחת את אותו דימוי, כן? ולשכפל אותו כמה פעמים, אבל כל פעם ליצור עליו איזו פעולה אחרת, כן? או ליצור איזושהי פעולה שהיא הדרגתית, מגרה בעצם את המנגנון של הפירוק והרכבה שבעצם נמצאת בכל פעולת אמנות. נגיד בעבודה הזו של גרשוני, אז בעצם שזה רק חלק, מהסדרה, אז בעצם אותו מרכיב ישנו, כן? הקו הזה, כן? כמה נקודות, אבל האמת היא שזה לא מסודר לפי הסדר, אז סליחה. ובעצם הסדר הוא שיש עיגול, כן? ולאט לאט העיגול הזה נעלם, כן? הוא מתפרק, העיגול הזה הופך לאט לאט לזה, כן? ובסוף בעצם נשארים, בעצם זה קודם לזה, זה הראשון, זה השני, זה השלישי. כשאנחנו רואים את אותו, זאת אותה פלטה שכל פעם הוא יוצר עליה עוד אלמנט, כן? והוא מדבר על עד כמה הדימוי יכול להתפרק ועדיין להישאר בו. וכמובן יש פה כל מיני נושאים של שמיים וארץ ורוח ובשר ו... נגיד, נשגב וארצי, כן? אבל אנחנו רואים פה את המחשבה של הנה יש לנו את הפיזיות של הפלטת המתכת ועליה אני בוחן, עד כמה הדבר הזה יחזיק מעמד, הסימן שאני עושה במתכת, עד כמה הוא יחזיק מעמד לכדי שעדיין יישאר סימן ציורי, כן? וכשהוא לוקח בחשבון כמובן את פלטת המתכת עצמה, שיש לה נוכחות, כן? שיש לה פיזיות. והנה הפעם הוא מטביע גם, כן? הוא לא עושה שום פעולה, הוא רק מטביע את היד שלו על השעווה הרכה, כן? וזה האומן שמדבר על הסימן. וכאן אנחנו מגיעים לעוד צומת שההדפס מאפשר, העובדה שיש את ה... הוא בעצם מגרה את הראייה לכדי מחשבה על פני שטח ועומק, כן? העובדה שיש, אם בהדפס הרשת, נגיד, היא נחשבת טכניקה שיוצרת בדרך כלל דברים שטוחים, אבל בעצם הדימוי השטוח, הסופי, מורכב מהרבה שכבות, אוקיי? אז עצם זה שהאומן יוצר את השטוח על ידי הריבוי של השכבות, בעצם גורם לו לחשוב על שטיחות, כן? על מה זה שטיחות מול העומק של הדימוי. בוודאי שההדפס בתכרית, כן? העבודה בתכרית או בחיתוך עד, שזה ממש בפיזיות לצקת משהו, או לגרוע משהו מתוך חומר, מצע, תלת מימדי, שבסופו של דבר הופך למשהו דו-מימדי, כן? גורם, עוד פעם, לחשוב על המעבר בין הדו לתלת, ובין הראייה שהיא על פני השטח לראיית העומק, וגם, אני אומרת לך, עוד במאה ה-19, גם דלקרואה דיבר על העניין הזה של התכרית, כמאפשר לראות משהו שהוא מתחת לפני השטח. עיני הנפש, הוא קרא לזה. ופה, נגיד, יש עוד עבודה של גרשוני, שעוד פעם, שבעצם לוקחת את מילות הקדיש, אתם בוודאי מכירים, אני ככה לוקחת את שמונה מילות הקדיש ועובדת איתם, אבל מעבר כמובן לדימוי שהוא גם מופיע בציורים שלו, כן? אבל השחור שהתכרית מאפשר, כן? הדיבור הזה על המילה, כן? הקשר שלה להדפס, לדפוס. העובדה שהמילים, אם אתה לא מכוון אליהן, יוצאות הפוך, כן? ואז מה המשמעות שלהן, כן? והעובדה שלאט לאט, אבל אני לא מראה פה, אין פה, זה רק שתיים מכל הסדרה,
איך הצבע השחור, כן, הוא נוכחות בפני, הוא בעצם מציע נוכחות לכשעצמו, כן? זה יכול היה לקרות בתכלית ש... ועוד פעם, התכלית אפשר לגרשוני ליצור את הסדרה הזאת, גם עשה את זה בשמן, אין ספק. אבל הסדרתיות של ההדפס, וגרשוני היה אחד מהאומנים שבאמת עבד המון המון בהדפס, מתוך תודעה גמורה, הוא גם אומר באיזשהו מקום, הוא אומר, כשהוא עשה עוד בשנות ה-80, קודם כל, הוא נגיד אמר, אני רוצה שהעבודות שלי יגיעו לכל בית. כן? אני, כל בית, שיהיו תלויות בכל בית. וכאן אנחנו כמובן מגיעים לשאלה של ההדפס. אנחנו, טוב, זה משוכפל, כן? זה לא שווה, זה לא היצירה האחת היחידה שכולנו כמהים אליה, כן? אז הנה, אומן כמו גרשוני, כמובן ברוח הזמנים ההם, אבל לאורך כל המאה ה-20, ועוד לפני זה בעצם לוקח את העניין הזה של האפשרות של השכפול וההפצה כמשהו שבעצם מאפשר לחשוב על האומנות, ולא כמשהו שמוריד מערכה, כן? רק אני רוצה אולי לצטט, רק שנייה, סליחה. אז הוא עצמו אומר, נגיד, החומריות המיוחדת של לוחות הברזל הצרובים גילתה לי מחדש את העוצמה שבקיבוע של הדימוי והדפסתו שוב ושוב. בעצם עניין ההדפסה החוזרת מהלוח מצאתי אישור של הדימויים שלי יש תוקף. גם כאשר הם אינם נובעים ישירות מהיד המציירת, אלא עוברים תהליך מלאכותי של העברה טכנית דרך פילטרים כימיים ומכניים. התיווך הטכני הזה פתח בפני אתגרים חדשים. חלקכם בוודאי, או רובכם, או כולכם, מכירים עבודות של אורית חופשי, כן? שבעצם עוסקת בעיקר בפיתוח העץ, גם במונוטייפים, ושוב, אנחנו מדברים פה כשאנחנו, הטכניקות השונות הן רבות, כן? ולמי שלא יודע, יש אין סוף גוונים ודקויות ואפשרויות ופיתוחים גם לטכניקות המסורתיות, כאשר גם יש את המושג הזה, אולי אתם מכירים ואולי לא, שקוראים לו תכפילים, כן? מלטיפולס, כן? שזה גם חלק מההדפס, זאת אומרת, האפשרות, וזה בעיקר היה מאוד מאוד חזק בשנות ה-60 וה-70, אבל גם היום, האפשרות לקחת, ליצור גוף פסל, אבל אובייקט, נגיד תלת מימדי, אובייקט, וליצור תכפילים שלו, כמו סדרה, כן? גם עם שיבושים, אבל, וגם האפשרות שהסדרה, כן, יוצרת איזושהי נוכחות שמתפזרת. ואחד מהאנשים שגם משתמש בהדפס רבות וגם בתכפילים היה בויס, שבעצם באיזשהו מקום הוא אמר, קחו את כל התכפילים שלי ואת כל ההדפסים שלי ותדעו מי אני. כלומר, דווקא ההפצה, הרצון של האומן בוודאי מישהו כמו בויס, כן, שבעצם ראה את האומן כשמן ואת האומנות כפועלת במרחב הכללי, התרבותי, החברתי, לא במנותק ממנו, בעצם לקח את הרעיון הזה של השכפול למקום של הנה, זאת הנוכחות של האומנות, לא בהילה היחידה. וכאן ברעיון של השכפול נכנס גם נכנסת גם ההיסטוריה והזיכרון, כן? תגיד, אומנית כמו אורית חופשי, שעוד פעם, שעושה בעיקר פיתוחי עץ ומונוטייפים, ומשתמשת גם בפלטות עצמן, שבדרך כלל לא מראים אותן, ומשתמשת בפלטות עצמן כחלק ממיצבים שהם גם ניירות וגם פלטות הבלוקים של פיתוחי העץ, אבל לדוגמה בעבודה הזו, שזה לא רואים את הטוב עליו, אבל בעצם זה העבודה שבעצם היא לקחה על פי צילום של העיירה בצ'כיה, שהמשפחה שלה הגיעה ממנה ושל כל העיירה, כמו כל היהודים נרצחו שם, ומה שהיא עושה היא בעצם יוצרת קודם כל
יוצרת איזשהו זיכרון, כן, של, שהיא מעבירה את אותו צילום של חורבה, לא חורבה, כן, בבית הכנסת, אם אני לא טועה, איזה צילום שנשאר לה, צילום ישן, והיא מעבירה אותו ויוצרת סוג של חורבה כמעט רומנטית, כן, סטייל פרידריך, כאשר, אי אפשר לראות את זה, אבל בעצם העבודה מורכבת משכפול, חלק מפלטה שהיא הדפיסה פעמיים, זה בהרבה עבודות שלה. אוקיי, אז כאן השכפול מאפשר ליצור איזשהו נוף שנוצר זיכרון, זאת אומרת, השכפול לא מאבד את הערך, אלא יוצר את הזיכרון, כן? ויש כמובן הרבה אומנים שבכלל לא, כמובן, לא מעניינת אותם הסדרה, אלא מעניין אותם החיבור החד פעמי. לעבודה כמו זו של שרון, פוליקין בהדפס רשת, בעצם, אם אתם רואים, זאת אותה רשת, כן, של הפנים שלה, הרישום של הפנים שלה, דפוס רשת, שהיא מדפיסה את זה כל פעם כבסיס, אבל כל פעם משבשת את זה, מפריעה את זה, פעם היא סותמת לעצמה את הפה, כן? היא כותבת אני חלקים, פעם היא מתעתעת. כלומר, האפשרות הזו לקחת את אותו דימוי ושפר שוב ושוב, יוצא, והאפשרות של הסדרה מאפשרת לה לדון בדיוקן, בנושא של הדיוקן העצמי. עוד כמה עבודות שלה, אבל אני רק שזה עוד אומנית כמו הילה בן ארי, שגם עובדת על בין התלת לדו-ממד, לוקחת מגזרות נייר, ובאמצעותן יוצרת את ההדפסים, במקרה הזה פיטורציה, יש לה גם תכליתים, שבעצם המגזרות נייר הופכות להיעלמויות, למקומות של אין. ובעבודה שלה היא הרבה פעמים מדברת על הגוף הנשי, על הקיום שלו בתוך החברה, על הקיום הקולקטיבי שלו והנשי שלו, וההדפס בעצם מאפשר לחדד נגיד, כן? או לשים דגש על הפער, כן? בין מה שקיים ומה שאיננו. העובדה הזו של הנכות, של הגוף הנחה, שקיים אצלה הרבה בעבודות, הופכת כאן מהתלת לדו לנוכחות של אין נוכחות, כן, בנייר. שוב, דרך הטכניקה של ההדפס, כן, בגלל האפשרות להשתמש במגזרת, אותו דבר כאן בחיתוך העץ, היא בעצם גורעת, כן, מתוך העץ את הגוף, וזה משליך, משליך על עצם המחשבה שלה בכלל, על מה זה גוף. בכוונה לא שמתי אותו בהתחלה, אבל אני חוזרת אחורה, אבל רק כדי להגיע קדימה, אז העבודה הזו של פרנסיסקו גויה, שבעצם תרדמת התבונה מולידה מפלצות, קפריצ'ו מספר 43 מתוך סדרת לוס קפריצ'וס, שזה אחת מהסדרות, השלושת או ארבעת הסדרות המאוד מרכזיות של גויה. הקפריצ'ו הזה היה אמור לפתוח במקור את הסדרה, אבל בסופו של דבר הפורטרט של גויה הוא זה שפתח את הסדרה. ועוד פעם, התכלית הזה, הקפריצ'ו הזה, ובכלל כל סדרות ההדפסים של גויה, שהיה בצומת, כן, של המעבר בין המאה ה-18 ל-19, מסומן כאומן המודרני, בגלל שהוא בעצם, אחת מהסיבות, כן, זה, או שתיים מן הסיבות, אני יכולה להגיד, זה מצד אחד בגלל שהוא פרץ, למרות היותו צייר המלך, צייר החצר, מתעמת עם, ממשיך באיזשהו אופן את הקלאסיקה, באותו זמן הוא לוקח את הטכניקות של זמנו ומחדש בהם ויוצר בהם שפה חדשה, כן? וזה מצד אחד, ומצד שני המודרניזם שלו טמון באפשרות שלו לראות ניחוחה, כן? או לפחות מה שייחסו לו, כן? לראות ניחוחה את המציאות שמתרחשת מולו, כן? אבל בו בזמן, לא רק לתעד, לא עניין של לתעד אירועים, אלא להביא לכדי הכרה את הכאוטיות של השבר המודרני, כן? ואת התכליתים האלה,
הסדרה, זאת אומרת, ב-1799, כשהוא הוציא אותה, הוא בעצם ביקש, כלומר, הוא היה צייר המלך, הוא לא היה צריך את זה, בכל זאת הוא עושה את סדרת התפריטים הזו, והוא החליט למכור אותה בדוכן עיתונים, כן? בסופו של דבר המלך אסר ולקח וקנה את כל הסדרה, ומעניין שהוא רצה, והיום שבו הוא הוציא את זה, היה בדיוק ביום של תחילת הקרנבל. זאת אומרת, הרעיון הזה של העולם המודרני, לא כקרנבל, שהנה אנחנו נכנסים לתקופת הקרנבל ואחר כך יוצאים ממנו, אלא הכאוטיות, האמביוולנטיות שבמצב המודרני כמצב תמידי, כן? בעצם נמצאת בתוך העבודות של גויה, וכאן הרבה מאוד חוקרים, כן, מדברים כאן וכך, זאת אומרת, העניין הזה של התמונה המולידה מפלצות, האם זה שאם התמונה ישנה אז מולדים מפלצות, או כמובן שהתמונה בעצמה היא מפלצתית, כן, שיש בה, שהיא מכילה בתוכה את המפלצתיות, אז זה מהבחינה הזו של על מה מדבר הקפריצ'ו הזה, כן, ומה הוא מסמן בתקופה שלו, אבל בו במקביל, עכשיו, יש את החידוש בטכניקה, כן? כי גויה לקח את הקווטינטה שפחות או יותר הומצאה, פותחה באותה מאה, בתחילת המאה, קצת לפני, הוא לוקח את הקווטינטה הזו כדי ליצור את אותם מרחבים מגוענים, שחורים, כן? יש את התפריט שזה הקווים, אבל יש את המרחב השחור הזה, המגורען, שנמצא בלוס קפריצ'וס ואחר כך יותר בפרוברבל שלו, במשלים, כאשר הוא משתמש בצורה מאוד מאוד מודרנית, באופן של האקוותית, כשהוא יוצר, אם אתם זוכרים את השחור של גרשומי, את המרחבים השחורים הריקים האלה, שהוא לא ממלא אותם בנוף, כן? אלא הם נמצאים שם כסוג של מצב תודעתי. וזה, נגיד, זוועות המלחמה, הסדרה של זוועות המלחמה שלה. ואז יש אומנים כמו ג'ייק ודינוס, את אחי דינוס, צ'פן, האחים צ'פן, לכל החבר'ה שהם ששייכים לקבוצת הבריטים הצעירים של סאצ'י מ-1991, בתערוכה סנסציה, שאחד מהפעולות שלהם, והם עובדים קבוע, כן? הם בדרך כלל יוצרים מיצבים ופסלים מאוד מאוד פרובוקטיביים, כן? שמדברים על אלימות נגיד, האכזריות והאי אכפתיות שבימינו, ויש הרבה שמבקרים אותם, כן? על האופן, נגיד, הבוטה של העבודות שלהם. אבל הם עובדים בקביעות בסדנת הדפס בלונדון, כן? באופן קבוע, כאשר נגיד הם לקחו את הסדרה הזו לצבאות המלחמה של גויה, והם קנו ממש סט, כן? של תפריטים, של התפריטים, ובעצם הם מסרסים אותם, כן? הם פולשים אליהם. הם מנכסים אותם, כן? הם לוקחים ומכניסים כל מיני, פה יש כל מיני חיות וכל מיני ליצנים, כן? ובאלימות שהם פועלים, שהם מפעילים על ההתפסים, בעצם הם רוצים לדבר לא על גויה, הם לא רוצים לשחית את גויה, הם רוצים להגיד כיצד הזוועות, המלחמה של גויה מאוד אקטואליות. היום, אוקיי? אותו דבר גם בעבודה הזו. אני רק רוצה להעביר את זה לעוד דקה, להגיד, הנה, נראות לכם את העבודה הזו של עוד מישהו, שבמקרה קראו לו צ'גויה, נראה לי שזה לא זה, בחור יחסית צעיר, שלוקח גם את ה... גם את הלוס קפריצ'וס ואת הזוועות המלחמה, דברים פה, הוא לוקח עותק שבעצם מחכה עותק של שבתקופת פרנקו, כל העותקים של כל מהדורות האפסים הוחתמו בחותמת אדומה כזו בתקופה של פרנקו, בסוג של
אלימות כלפי עבודות אמנות, וכחלק כאילו מטיעון, ואז הוא לוקח את הסדרות, את הדפוסים האלה, ובמה, אני לא אפרט את כל התארים, הוא מעתיק אותם, יוצר איזשהו סוג של רישום, ואחר כך באותה, בצורה של תצריבים, חוזרים ונשנים, הוא מגיע באופן מאוד מאוד נאמן, כן? הוא אפילו אומר שהוא גילה שכדי לעבור על קו של גויה, הקו של גויה הוא לא ישר, הוא גילה שבעצם גויה כל הזמן רעד, כי הוא היה צריך לרעוד כדי לשחזר את, את אותו קו של גויה, והוא משכפל את ההדפס רק כדי להכניס דמות, כן, קומיקס, כן, מהשגיאה ושבעת הגמדים של וולט דיסני, אוקיי? המבט הזה, מצחקק על, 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 על הזוועה, ובעצם שוב מדבר על מה שקורה בימינו. לא הכל רע, אבל. או עוד אמנית, שוב אני חוזרת לעניין הזה של השכפול והמימדים המשמעותיים של זיכרון והיסטוריה ש, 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 שהוא מאפשר, שאומנית כמו קארה ווקר, אומנית אפרו-אמריקאית, שיוצר בעצם מיצבי חלל, מיצבים בחלל, לא מיצבי חלל, מיצבים בחלל, שעוסקים בהיסטוריה של העבדות בארצות הברית. אז היא יוצרת את פסים שמצד אחד לוקחים את הצבא בחלל ומעבירים אותם מטמורפוזה לכדי דו-ממדיות, מצד אחד, ומצד שני היא יוצרת מין דפי ספרים. אבל דפי ספרים משובשים, שלתוכם היא מספרת את הסיפור האלטרנטיבי, כן? לסיפור הקנוני של העבדות. ואיך היא עושה את זה? זאת אומרת, דרך ההדפס, דרך שיבוש של ספרים מודפסים, זאת אומרת, לוקחת את הטכניקה ומפריעה אותה, כן? אבל בתוך הטכניקה של העצמה, שבתוך, מתוך האלמנטים שההדפס מאפשר. הנה גם, גם, גם העבודה הזו. זאת עבודה של קיקי סמית, שגם היא אומנית ותיקה, הרבה יותר מוותיקה מקארה ווקר, שהיא קארה ווקר אולי בסביבות ה-40 לחייה, קיקי סמית הרבה יותר מבוגרת, והיא גם מתחילת הדרך שלה עוסקת בהדפסים ובתכפילים. כן, בשכפול, באובייקטים משוכפלים, כן, מתוך, מתוך ה... והיא אומרת את זה, שמבחינתה ההדפס מאפשר לה לגלות משהו גנטי. כמו שכולנו, זה קצת, זה נשמע קצת בנאלי, אבל זה כן נוגע באיזה משהו מאוד עמוק אצלה, כמו, וכמישהי שחוקרת את הגוף הנשי, תהליכי לידה, תהליכי מוות ופריחה מחדש, העובדה הזו שההדפס מגלה איזה סוג של גנטיקה של האומנות, בעצם מקביל עבורה לגוף האנושי. זאת אומרת, כל העניין הזה של הגוף האנושי שהוא דומה, אבל מאוד מאוד שונה בין כל אחד, זה בעצם המקום שבו גם ההדפס מאפשר לה לעשות את הדמיון הזה, את השכפול, אבל גם את השונות. גם בעבודות האלה של קווין האס, אנחנו רואים פה את ה... פה גם הוא יוצר איזשהו... זה גם מתקשר לתולדות ההדפס, לפוטוגרפור, כאשר מעבירים צילום באופן שהוא יוצר הדרגתיות מאוד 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 ציורית בכל הגוונים של, של השחור, כן? של האפורים והשחורים, אז בעצם יוצר כאן צילומי עיר משובשים, כן? דרך טכניקות צילום והדפס. איך אני מבחינת הזמנים? לפני שנגיע לתמר, אני רוצה רק לקחת אתכם טיפה אחורה ל... לילה לולים, שבעצם בעבודה, טוב, זאת אומרת, זה לא צילום, לא נכנס לטוב,
אז הצילום הזה, אם דיברנו על החיבור של ההדפס להיסטוריה של האומנות, כן? אז אנחנו רואים פה את הילה לוליש, אומנית מיצב ווידאו, כן? ובסרט שמשתמשת בהדפס בריבוי של טכניקות, יש פה, אי אפשר לראות, אני לא חושב, יש פה בלט, יש פה חיבור, ויש פה הדפס רשת, ויש פה תחריט, כן? כדי ליצור נוף, נוף שהוא נוף של גוף, אתם רואים את החיבורים בין המקומות השונים, כן? זה גוף שהוא קטוע, כמו נוף שהוא קטוע, כן? נוף שבו אנחנו חיים. והסטדי הזה שלה, של הנוף, בעצם מתחבר לנופים, להיסטוריה של התחריט, כן? ולכל הנוף, כל המתווים הרישומים של הנופים שנמצאים בהיסטוריה של התחריט, והנופים הקלאסיים האלה בעצם הופכים כאן לנופים מאוד מאוד, גם שמשתמשים בכל מיני אייקונים פופים כמו הברבורים, כן? או הפרפרים, כמו קעקועים, הם הופכים להיות סוג של קעקועים, כן? או זה אפילו חוזר להיסטוריה של שהרי התחריט התחיל מקעקועי נחושת, בריקועי נחושת במגנים של האבירים, בימי הביניים. בעצם כל ההיסטוריה הזו נחבאת כאן בתוך הנוף הזה, שהוא עוד פעם, שהוא כמו גוף, אבל גם התבוננות, זאת אומרת, היא גם התבוננות פנימית וגם התבוננות חיצונית. והנה כאן לארי אברמסון בעצם יוצר גם עם אותה היסטוריה בראש, כן? יוצר בעצם, לא עושה, יוצר באמצעות ההדפס, שכפול של נופים, של ציירים, כן? נופים של הארץ שציירו בני גוטמן וטפלר ואייזנשטיין ושטיינהרד וכן הלאה, ויוצר מהם סילואטה, כן? דרך ההדפס, ומרכיב נוף שהוא הצל של הנוף, ההדבעה של הנוף, כן? העקבות של הנוף, כן? ומביא אותנו לחשוב גם על הציורים, גם על ההיסטוריה של האומנות הישראלית, כן? גם על הנוף כפי שהוא נראה או משופל, מה המשמעות שלו, וגם מחזיר אותנו אחורה להדפס, לתחריטים ולחיתורי העץ כמקום שהוא בעצם בודק או הוא משמש בידי חוקרים כאיזה מצע ליצור איזשהו אינדקס, כן? של הצמחים שסביבם, של החרקים וכן הלאה. וההיסטוריה הזו מקופלת בתוך העבודה הזו של שהיא עכשווית, כן? ואני רוצה לסיים בעבודה הזו של, רק הנה, נגיד גם העבודה הזו של מאיה אתון, שהיא עשתה בסמלת הדפס וקברי, בעצם היא לוקחת כל מיני מכשירים ואובייקטים שקשורים לספינות דייג, כן? אובייקטים שהם חסרי כל, נגיד, קהילה או של יופי, כן? או של אסתטיקה לכאורה, כן? ודרך התכלית, כן? קודם כל היא מעבירה אותם מן התלת לדו, והיא מאפשרת ונותנת להם את ה... רגע, את המצע השחור הזה, העמוק, כן, שיש לו את ההיסטוריה של ה... שהוא לא סתם שחור, כן, יש לו היסטוריה של שחור שראינו, נגיד, מגויה והלאה, ויוצרת באמצעות ההדפס מין מרכב כזה, כן, גוף שהוא גוף שהוא הוא הרבה יותר מכל אחד מהחלקים של גוף שהוא מדבר על האפשרות של ההתבוננות, כן, התבוננות או סף השמיעה. האפשרות לשמוע. ואני רוצה, הנה, זה לדוגמה עבודה של הילה לולין, שהיא בסוג של תכפיל, זאת אומרת, עבודה שמשתמשת בהדפס רשת, בנושא שלה, גם לוקחת מילים, דפוס, מעבירה אותם ויוצרת באמצעותם אובייקטים שמדברים גם על מצבים פוליטיים, חברתיים. אני רוצה לסיים, לפני שאני אעיין אתכם לגמרי, בעבודה הזו של תמר שיפרוני שעשתה בסדלה, ואולי שאתם ראיתם, אבל אני רוצה לסיים בעבודה שלה בגלל שזה בעצם שני הדפסים
מצד אחד, וזה ויצא הווידאו הזה, ומה שמעניין, נגיד, עבורנו לראות עוד פעם, אם התחלנו בקנטריץ' והמעברים שלו מרישום לאנימציה, לתיאטרון, לקולנוע, וחזרה שוב לתחריט, כשההתחלה היא גם לתחריט, אז אנחנו רואים פה אמנית שלוקחת עבודת וידאו סרט שלה, שהיא צילמה בתחנה ברכבת התחתית בניו יורק, מפרקת את הפריימים, מוצאת את הנקודות של הסטילס, כן, ויוצרת, מעבירה אותם בתהליכים של שוב שחיקה, של שחיקה וצריבה, ושחיקה וצריבה על פלטות, כן, שהיא כל פעם, וזה עוד משהו של ההדפס שהפלטה, כן, זוכרת, היא זוכרת את כל הסימנים שנותנים בה, ואפשר לגרד חלק ולהעלות חלק על פני השטח וחלק להעלים שוב. וכשאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה בעצם הצטברות שנוצרת על פלטת המתכת של כמה דימויים, כאשר מאחורי מוקרן סרט. הסרט מתוך, של הפריימים מתוך הרכבת התחתית. והסרט שמוקרן כנגד ההדפס, כן, בעצם יוצר מעין תנועה מחדש, כן? יוצר תנועה מחדש שהיא בעצם לקט של זיכרון, הן של פריימים קולנועיים והן של פריימים מוקפאים על לוח המתכת. אז באופן שבו אומנים כל הזמן שוקעים אל תוך, כשמאפשרים, כשהם רוצים, כשמאפשרים לעצמם לשקוע אל תוך ההדפס כעוד טכניקה כמו טכניקות אחרות, האפשרות של הצלילה הזו מאפשרת לנו לראות ולחשוב מחדש על בעצם, על מה, עוד פעם, מה שאמרתי, על התשוקה שמובילה אותנו באומנות, על המחשבה של איך אנחנו יוצרים אמירה ואז משבשים אותה, ואז בעצם מביאים, אנחנו גורמים לעצמנו לחשוב מחדש על האמירה הזו ועל המשמעות שלה בחיים. תודה רבה. אז תודה רבה. יש שאלה. תודה.